תרגילים. טוב, אז אנחנו נפתור את תרגיל 15, חברת הדרבי. קודם כל אני קוראת מה נדרש. לחשב ולהציג את הרווח השנתי הנקי המתוקן של החברה לשנת 2020, לאחר התחשבות כל ההשפעות של הסעיפים בשאלה. אז מה נתנו לנו מעל הנדרש? בואו נקרא את הנתונים הנוספים. קודם כל נתנו לנו נתונים לגבי שווי הוגן ושיעורי ריבית של כל מיני דברים. 2, מטבע הפעילות של החברה שקל, אין מס בשאלה. הרווח הנקי של החברה לשנת 2020, לפני כל מה שנתנו לנו בשאלה, נתון. אז נתנו לנו 730,000 לפני. עכשיו צריך לעבור על כל סעיף ולראות מה ההשפעה שלו על הרווח. אז איך אנחנו מתחילים את השאלה? קודם כל, רושמים את הרווח שנתי נתון, 730. זה לפני כל הסעיפים. עכשיו בואו נתחיל את הסעיפים. חברת הדרבי, חברה ציבורית, עוסקת, לא מעניין, להלן אירועים שהתרחשו בשנים האלו. 1, 2, 3, 4 אירועים. כל אירוע בנפרד, איך משפיע על רווח והפסד. שנה שעברה, ב1.7.2019, הנפיקה החברה לכל בעלי המניות, זה צריך כבר לצלצל לנו, לכל בעלי המניות, 1,000 אופציות רכש, לרכוש מניות של החברה תמורת 5,000 שקל, הונפקו באופן יחסי לכל בעלי המניות הקיימות, לפי שיעור ההחזקה. חוץ מזה יש עלויות עסקה, ניתנות למימוש ביחס של 1:1, תמורת $4. זה במטח וזה לכולם. מה אמרנו? מניות הטבה? נכון. זה כמו כמו מניות הטבה, אז מה זה כן. בעצם? הוני או נגזר? לא, זה הוני. מה ההשפעה של מניות הטבה או של מכשיר הוני על הרווח והפסד? אין השפעה. אין השפעה. 0. בואו נראה. בגלל שהנפיקה את האופציות במטבע חוץ, זה נכון רק במטבע חוץ. דרך אגב, אם זה היה בשקלים, אבל כל עוד זה לכל בעלי המניות, זה גם אותו דבר. לא, אם זה היה בשח, כלומר, במטבע מקומי של הארץ, אם זה היה בשח במטבע מקומי, אז זה לא מתקיים. כלומר, זה נגזר לפי שווי הוגן דרך רווח והפסד. תזכרו רגע בדגש שלנו. מה הדגש שלנו היה? 1, הדגש הראשון היה, אם יש התחייבות לשלם מזומן, לא משנה מה, אנחנו נתייחס אליו כמו בסילוק ברוטו כדי לראות את ההתחייבות. זה 1. 2, אם יש התחייבות או אין התחייבות, זה כבר לא משנה, במטח לכל בעלי המניות. בסדר? בכל מקרה, בואו נפתח לכם את הסיכום שיהיה לנו גם להמשך. אז אני רוצה להדגיש את זה, שלא תתבלבלו, כי אוהבים לשחק עם הקטע הזה. כי זה חריג שקשה לזכור אותו באמת. חריג קטן כזה. אנחנו במכשירים פיננסיים. בסיכום. טוב, דרך אגב, סיימנו את הנושא הזה, כן? אנחנו פה. סיימנו את כל הנגזרים. הנה, כל הנגזרים. היום נתחיל נושא חדש. איפה אנחנו? הוא לא מביא, הוא מביא אתכם בתוכן לעמוד האמיתי, לא תמיד, נכון? נכון. הנה, תסתכלו, הנה הדגש. חוזים שסכום הסילוק במטח, רק במטח. מה הרעיון? כי אם זה במטח, אז כאילו אפשר להגיד $100 זה $100, זה כאילו קבוע. לא, אז תשימו לב. רק במטח. ולכל בעלי המניות. אז יהיה כמו פיקס פור פיקס. בסדר, אז אני צריכה להדגיש לכם את זה.
אנחנו בתרגילים. אם זה היה בשח, זה לא היה מתקיים, רק בגלל שהיא הנפיקה במטבע חוץ, וזה רק במטבע חוץ, וזה לכל בעלי המניות, אז מטפלים בזה לפי סילוק ברוטו. כאילו תוספת המימוש לא קבועה, אם היא לא קבועה זה לא פיקס פור פיקס, זה אמור להיות נגזר, אבל לא, זה סילוק ברוטו. בסילוק ברוטו הכל מול סעיפוני, אין השפעה על רווח והפסד, דרך אגב. גם עלויות העסקה, מה עושים עם עלויות העסקה? איך יירשמו? הכל עוני, אין השפעה על רווח והפסד, מול קרן ההון. לסעיף עוני, לעולם אין השפעה על רווח והפסד, ולכן זה 0. טוב, 2. שנה שעברה, בראשון לראשון, הנפיקה החברה 800,000 אג"ח, אז יש לנו פה אג"ח, ריבית שנתית, פריים פלוס 5, כלומר הריבית משתנה, אבל למה היא משתנה? בגלל I. מתכוונת ה-BMT משתנה בגלל ה-I. אז מה אנחנו נשנה כל סוף שנה? אם I משתנה, משנים I. כלומר, תראי, אם זה משתנה בגלל דברים אחרים, אין PV וכולי, אז משנים את ה-PV. אז פה נשנה את ה-I עם אותו PV. הריבית תשולם בסוף כל שנה. הריבית משולמת לפי הפריים של תחילת שנה, ככה זה בדרך כלל. כך לדוגמה, הריבית בדצמבר 2019 תשולם לפי ריבית הפריים של ראשון לראשון 2019, פריים פלוס 5. כמו כן, ריבית הפריים משתנה בדרך כלל באמת בתחילת כל שנה. הקרן נפרעת פעם אחת, וריבית השוק ליום ההנפקה נתון. אז החברה הנפיקה אג"ח, לאג"ח יש השפעה על רווח והפסד, הוצאות מימון. אז מדובר באג"ח, שזה דרך אגב, בקטע של ההתחייבויות זה תמיד עלות מופחתת, חוץ מהחריג של השווי ההוגן. אז בואו נתחיל, שאלו אותנו על שנת 2020, יתרת פתיחה זה דצמבר 2019. קודם כל אני מתחילה ביום ההנפקה, נכניס את הנתונים. FV, נתון. פיימנט, הריבית הנקובה, פריים פלוס 5. אם אני בראשון לראשון 2019, אני הולכת לפי הפריים. הנה, זה משתנה בגלל I, בסוף כל שנה נשנה את ה-I. בינתיים, כמה הפריים? של אותו יום, של תחילת השנה. אז נתנו לנו בטבלה מאחורי העמוד, הנה, בראשון לראשון 2019, 1.4, מוסיפים לזה 5. זה הריבית הנקובה. אז הריבית הנקובה זה תמיד הפריים בתחילת שנה, פלוס 5. מראשון 2019 עד דצמבר 22, זה כמו עד ראשון 2023. 4. ריבית השוק 3.9, מזה נמצא PV. אוקיי, זה היה בראשון לראשון 2019. הגענו ל-31/12/2019, מה אמרנו? בגלל שהריבית משתנה בגלל I, נשנה I. עם אותו PV. אותו PV. אז כמה ה-PV? בואו נראה. FV 800,000, לא משתנה. הפיימנט, אנחנו בדצמבר 2019, נכון? בדצמבר 2019, מה אנחנו יודעים? שנקבל את הריבית. רגע, אני רוצה עם אותו PV. אז תראו, זה מבלבל, נמצא את ה-I. את ה-I, אני אדגיש, את ה-I החדשה, עם PV הישן, בינתיים. זה כאילו שעכשיו אני עושה תנועה בראשון 2019, זה ה-PV. תשלום, זה.
הוצאות מימון זה כפול זה, ועושה סם, אני מקבלת PV. אם אני אעשה את כל התנועה, איזה PV יצא לי בעצם? עם אותם נתונים, רק N שווה 3. אולי עדיף לעשות תנועה. תראו, זה מבלבל, אני עושה לכם תנועה. ב1 לינואר 2019, הכי טוב. לחסוך פה זה סתם מבלבל. הנה PV. תשלום, הוצאות מימון, יתרת סגירה. התשלום payment לזה. הוצאות מימון שווה ליתרת פתיחה כפול I. והנה היתרת סגירה בדצמבר 2019. שם. אוקיי. עכשיו אנחנו אומרים, לא צריך עוד אחד. זה היה ב1 לינואר. הנה, ב31/12/2019, אנחנו מוצאים את הריבית החדשה עם אותו PV. אז בואו נעשה את זה פה. זה ה-FV. אוקיי. PV, אותו PV. הנה ה-PV. אבל זה כבר משתנה. אז קודם כל עברה שנה, כמה הפיימנט? אז עכשיו אני בודקת כמה אני הולכת לקבל בשנים הבאות. מה אני הולכת לקבל בשנים הבאות? הפיימנט. מ1 לינואר 2020, נקבל ריבית נקובה של פריים פלוס 5. כמה הפריים ב1 לינואר? 2 ועוד 5. 5 פלוס 2. אז עכשיו זה לפי 7%. אז זה סתם, רגע, שעון מעורר, עכשיו הייתי אמורה לקום. טוב. אז זה שווה לזה כפול זה. מזה נמצא כמה שווה הריבית החדשה, רגע. ככה כל שנה. אז N, payment, PV, FV. זו הריבית החדשה. ואיתה ממשיכים. אז איך ממשיכים? הנה התשלום payment, הנה הוצאות המימון, יתרת פתיחה כפול הריבית, והנה יתרת סגירה, וסיימנו את שנת 2020. זהו. בסדר, אז זו דוגמה לאג"ח עם ריבית משתנה. אוהבים לתת ריבית משתנה. בסדר? אם היו משנים לנו את ה-FV, payment, N, כל דבר אחר, כלומר לא את ה-payment, סליחה, כל דבר אחר, לא את הריבית הנקובה, אז הייתי אומרת, נשנה כל שנה את ה-PV עם אותה I מקורית. מה ההשפעה על דוח רווח והפסד לשנת 2020 מכל הסיפור הזה? הוצאות המימון. הוצאות המימון. רק ב-2020 זה. טוב, בואו נעשה נתון 3. שנה שעברה ב1 לינואר 2019, רכשה החברה 100 אופציות רכש לרכישת מניות חברת לאו. אנחנו בנגזרים, והחברה רכשה, לא משנה איזה אופציות היא רכשה, אבל לא של המניות של עצמה, של מניות של חברה אחרת. זה תמיד מה אמרנו? רווח והפסד. נכון. תמיד נגזר לפי שווי הוגן דרך רווח והפסד. אז היא רכשה את זה תמורת השווי הוגן, ניתנות למימוש ביחס של 1:1, תוספת מימוש 10, בדצמבר 2020 היא מימשה, אוקיי. תמיד שווי הוגן דרך רווח והפסד, זה הכי קל. החברה רכשה אופציות של חברה אחרת, תמיד נגזר לפי שווי הוגן דרך רווח והפסד. אז כל שנת 2020 נעשה תנועה, הכי קל. יתרת פתיחה, כמה השווי ההוגן של 100 אופציות. זה השקעה, זה נכס. אז חייבים לתת לנו, אמרנו לגבי האופציות תמיד ייתנו לנו שווי הוגן. ביום האחרון תמיד אפשר להעלים מה שרוצים. אז שווי הוגן של אופציות רכש
של אופציה אחת של חברת לאו לדצמבר 2019, שזה יתרת פתיחה של 2020, 40. אין תשלומים באופציות, יתרת סגירה 100 כפול שווי הוגן, פלאג נאמבר, רווח או הפסד. סימן שאלה. תמיד אפשר להעלים לנו את היום האחרון. הגענו ליום האחרון. מה זה שווי פנימי בהגדרה? שווי פנימי זה מה רשום על הנייר. הנה, אם רשמתי לכם את זה בנקודות החשובות, מה זה שווי פנימי בכלל? אני רוצה לרשום לכם פה. שווי פנימי, מה? או בוא נגיד שווי הוגן. לא, שווי פנימי. שזה בעצם שווי הוגן ביום האחרון של המכשיר. לא משנה איזה מכשיר, כל מכשיר. זה את מתכוונת פשוט להוסיף את תוספת המימוש, ואז נקבל. זה מה שרשום על המכשיר, על הנייר, בחוזה. מה רשום בחוזה? תמיד תחשבו, יש לי נייר, יש לי אופציה עכשיו ביד. באופציה הזו, אני יכולה מחר בבוקר, היום אני יכולה להיפטר ממנה. מה אני אקבל על הנייר הזה? מה אני אקבל? אם זה אופציה, מה שרשום על הנייר, הכוונה היא, מה שנקבל מהנייר, אם נמכור אותו היום. אז את המחיר או את השווי של המניות שאנחנו נקבל. כן, אבל לא נתנו לי את השווי שלה. נכון, מה נקבל? באופציה זה נקבל את שווי המניה, אבל מה ניתן? תוספת המימוש. כלומר, באופציה, השווי הפנימי זה מחיר המניה, פחות תוספת מימוש, כי אם עכשיו אני רוצה להיפטר מהאופציה, ואני אומרת למישהו, בוא קח את הנייר, הוא יגיד לי, רגע, מה אני אקבל מזה? לך לבורסה, תקבל את מחיר המניה, ותצטרך לתת תוספת מימוש, זה מה ששווה הנייר. אם זה לא ביום האחרון, צריך לקחת בחשבון סיכויים, סבירויות, ומלא דברים שאנחנו לא יודעים. אבל ביום האחרון, תזכרו, זה תמיד זה. מה רשום על הנייר, אם אני עכשיו לא רוצה אותו? אז נשחזר. היא מקבלת 100 אופציות כפול 60. רגע, איך שחזרנו? זה לפי מחיר מניה של מחיר מניה, כמה 100, מחיר מניה? 60. 60. היא משלמת מזומן, 10 שקלים, תוספת מימוש. מה זה אומר? אם היא מקבלת 100 כפול 600 זה 6,000, והיא משלמת 1,000, יש לה רווח של 5,000, השווי ההוגן 5,000. תזכרו, תמיד ביום האחרון אוהבים להעלים את השווי ההוגן, כי אתם יודעים לבד. דין הרווח, פלאג נאמבר. זה בעצם הכנסות מימון. עכשיו אמרו לנו שהאופציות מומשו. מה קורה ביום המימוש? מה פקודת היומן? קודם כל, אם היא מימשה, אז היא סגרה את הכל, נכון? אין יותר כלום. מינוס 5,000, נגמר הסיפור. אז זה כאילו שילמה את תוספת המימוש וקיבלה שילמה את השקעה. תוספת המימוש 1,000, סגרה את ההשקעה, ומה היא קיבלה במקום? מניות, השקעה אחרת. מה זה אומר? שכל הפקודה הזו, אין לה השפעה על רווח והפסד. אז אם ראיתם מההתחלה, לא הייתם חייבים לרשום את הפקודה. כי זה זכות לסגור את החשבונות, ולקבל השקעה במניות, אין השפעה על הרווח. שאלו אותי רק על הרווח, לא הייתי חייבת לרשום את זה. אז מכל הנתון הזה, מה ההשפעה על הרווח? את המימון. נכון, הכנסות המימון. 1,000. אוקיי. בואו נעבור לנתון 4.
השנה ב1.7.2020 רכשה החברה 5,000 מניות. מניות זה רגיל, של שי, שזה 3%. תמורת 52,000 שקל, מדובר במחיר הזדמנותי, כלומר היא קנתה את זה בזול, פחות מהשווי ההוגן. השווי ההוגן 66, למען הסר ספק, רגע, השווי ההוגן 66 והיא קנתה את זה תמורת 52,000. השווי ההוגן נקבע לפי רמה 1. רמה 1, בהתאם להוראות ה-IFRS 13, מה זה אומר רמה 1? לפי מחיר הבורסה. נסחר בבורסה. אז המניה נסחרת בבורסה. והיא בחרה לייעד את זה לפי שווי הוגן דרך רווח כולל אחר. אוקיי. החברה שילמה במזומן 52, למרות שהשווי ההוגן 66. אז אם זה נוצר נסחר לרווח. בבורסה. נכון. איך אני ארשום את ההשקעה לפי? שווי אני הוגן. רושם אותה לפי שווי הוגן, ואז זכות מזומן את מה ששילם. אז ייווצר רווח, נכון? רמה 1 זה נסחרת בבורסה. נסחרת בבורסה זה אומר, ההשקעה תירשם לפי שווי הוגן. למה? כי השווי ההוגן מדויק. אפשר לסמוך עליו. 66. אבל שילמנו רק 52,000, אז ייווצר לנו רווח מרכישה במחיר הזדמנותי. אם השווי ההוגן, הנה, רשום לכם. לא הייתי צריכה לרשום את זה. השווי ההוגן מדויק לפי שווי הוגן. אבל אם השווי ההוגן זה רמה 2, כלומר זה חברה פרטית, וזה לא מדויק, הייתי רושמת את זה לפי כמה שעלה לי, 52. אז אם הייתי רושמת 52, אין רווח או הפסד. הרווח או ההפסד יירשמו רק ביום המכירה. זהו. מ1.7.2020 עד סוף השנה, ההשקעה מנוהלת לפי שווי הוגן דרך רווח כולל אחר. מה זה אומר? שאלו איתנו רק על הרווח, כל הפלאג נאמבר קרנון, אין השפעה על הרווח. אז פה רק הרווח הזה, 14,000, וזהו. זהו, מה ההשפעה על הרווח? סך הכל מכל המכשירים. כלומר, שאלו כמה הרווח המתוקן, זה הרווח לפני ההשפעה, זה כל ההשפעה, זו השאלה. אוקיי.